שלום וברוכים הבאים, אנחנו הולכים לדבר היום על משהו שעשוי לשנות את כל התמונה הכלכלית של ישראל. נפרק כאן ניתוח חדש שמצביע על פוטנציאל פשוט אדיר, שנפתח בעקבות התפתחויות גיאופוליטיות דרמטיות. אוקיי, אז בואו ניכנס ישר לעובי הקורה. הנחת היסוד של כל הניתוח הזה היא שנורמליזציה עם סעודיה היא לא עוד הסכם שלום סמלי. ממש לא. מדובר פה על אירוע מקרו-כלכלי בסדר גודל אחר, אירוע מכונן, משהו שיכול פשוט לשנות את המשחק. וכדי להבין עד כמה האירוע הזה יכול להיות גדול, הניתוח משווה אותו לשני רגעים שיגדירו מחדש את הכלכלה הישראלית. מצד אחד, הליברליזציה של שנות ה-90, שבעצם פתחה אותנו לעולם, ומצד שני, גילויי הגז הטבעי, שהפכו את ישראל מיבואנת ליצואנית אנרגיה. אנחנו מדברים על אירוע בסדר גודל כזה. אז למה דווקא עכשיו? מה קורה שדוחף את כל המהלך הזה קדימה? התשובה לפי המקורות היא מפגש אינטרסים. צרכים כלכליים וביטחוניים שהפכו פשוט דחופים עבור כל השחקנים המרכזיים במגרש הזה. אם מסתכלים על סעודיה, הם נמצאים במרוץ נגד הזמן. יש להם את חזון 2030, פרויקטים מטורפים כמו ניום, והם צריכים מימון, המון מימון. הם חייבים למשוך השקעות זרות, ובמקביל להבטיח את הביטחון שלהם עם ברית הגנה אמריקאית. וכאן ישראל נכנסת לתמונה, כשותפה קריטית שנותנת להם גישה לטכנולוגיות מים, חקלאות, סייבר. מבחינתם זה פשוט מכפיל כוח. ועכשיו בואו נקפוץ רגע לאסיה, לאינדונזיה. שם הסיפור שונה לגמרי, הרבה יותר פרגמטי. מה הם רוצים? הם רוצים לשבת בשולחן של הגדולים, להצטרף ל-OECD. ומי חברה ב-OECD ויכולה דה פקטו להטיל וטו? נכון, ישראל. אז פתאום יש פה מנוף אדיר. זה פותח לישראל שוק של כמעט 300 מיליון איש, וגם שובר את החרם המוסלמי המסורתי באסיה. הדרך שלהם למועדון הכלכלות המפותחות עוברת דרך ירושלים. טוב, אז דיברנו על הפוליטיקה, בואו נעבור לכסף הגדול, למספרים. איך כל זה מתחבר לתנופה כלכלית שכל המשק ירגיש? הכותרת הגדולה של כל הסיפור הזה היא 6%. זאת תחזית הצמיחה של ה-OECD לשנת 2026 בתרחיש של נורמליזציה מלאה. יש תחזיות כמו של S&P שאפילו מדברות על 6.5%. זה נתון שפשוט משנה את כל התמונה הכלכלית. ומה שבאמת מדהים כאן כשמסתכלים על הטבלה הזאת, זה לא רק המספרים הגבוהים. זו הסכמה. יש פה קונסנזוס מקיר לקיר, ה-OECD, בנק ישראל, S&P, כולם אומרים את אותו הדבר. נורמליזציה היא game changer. היא מוסיפה בין 1% ל1.5% לצמיחה השנתית. זה המון. אבל זה אפילו יותר עמוק מאוד אחוז בצמיחה. ההשפעה הכי דרמטית אולי היא על תקציב המדינה. תחשבו על זה רגע. כשיש שלום אזורי, סיכון המדינה יורד. זה אומר שהריבית שישראל משלמת על החוב שלה, יורדת גם היא. כל ירידה קטנטנה חוסכת למדינה מיליארדים. כסף שמתפנה ושאפשר להשקיע אותו בתשתיות, בחינוך, בבריאות, זה משנה את כל מבנה ההוצאות. אוקיי, אז הבנו את תמונת המקרו. עכשיו בואו נצלול פנימה ונראה אילו סקטורים ספציפיים במשק הולכים להיות המרוויחים הגדולים מהמהפכה הזאת. והראשון בתור, אולי העניין המיידי וברור, הוא הסקטור הפיננסי, הבנקים. למה? ובכן, זה מגיע משלושה כיוונים במקביל. קודם כל, מימון. פתאום יש פרויקטי תשתית אזוריים עצומים, והבנקים הישראלים הופכים לשחקני מפתח במימון שלהם. שנית, הערכת שווי. כשסיכון המדינה יורד, משקיעים זרים מסתכלים על הבנקים שלנו אחרת, ומתמחרים אותם במכפילים גבוהים יותר. ושלישית, וזה קריטי, הבנקים עצמם יכולים לגייס הון בחול בעלויות נמוכות יותר. זה אפקט משולש של רווח. מהפיננסים אנחנו עוברים לתחום שהוא אולי הכי טבעי לשיתוף פעולה. אנרגיה וקלינטק. יש פה פשוט סינרגיה מושלמת בין מה שישראל יודעת לעשות, לבין מה שהמפרציות צריכות נואשות. תחשבו על המדבר הסעודי העצום, עכשיו תדמיינו חוות סולריות אדירות שחברות ישראליות עוזרות להקים שם. תחשבו על מודל חשמל תמורת מים שמתרחב וחולל גם את סעודיה. תחשבו על עסקאות ענק של התפלת מים. כל האזור הופך בעצם לרשת אנרגיה ומים אחת משולבת, והטכנולוגיה הישראלית היא הלב הפועם של כל המערכת הזאת. אבל הסיפור הזה הוא לא רק על הייטק ומיליארדים. הניתוח הזה מראה איך כל המהלך הגיאופוליטי הזה יכול להגיע עד לסופרמרקט ולהשפיע ישירות על יוקר המחיה. וזה אולי אחד הדברים הכי מדהימים פה. הגשר היבשתי. סחורה מגיעה מהמזרח הרחוק לנמלים באיחוד האמירויות. משם היא עולה על מסעיות, חוצה את ערב הסעודית, ואז את ירדן, ומגיעה ישירות לנמל חיפה. מה שהתחיל כאילתור, הופך עכשיו לנתיב שכר קבוע, מהיר ויעיל להפליע. והנה המספר שצריך לזכור. הנתיב הישן דרך אפריקה לקח בין 30 ל-45 יום. הנתיב החדש? בין 20 ל-25 יום.
אנחנו מדברים על קיצור של בין 10 ימים לשבועיים בזמן השילוח. בלוגיסטיקה זה נצח. אז איך זה בדיוק מוריד מחירים? זה די פשוט. קודם כל, נתיב מהיר יותר הוא כמעט תמיד נתיב זול יותר. שנית, יבואנים לא צריכים להחזיק מלאים ענקים, כי הסחורה מגיעה מהר יותר. זה חוסך להם המון כסף. תוסיפו לזה את האפשרות לייבא חומרי גלם ישירות מאינדונזיה ומלזיה, בלי מתווכים, ומה מקבלים? לחץ כלפי מטה על המחירים. החיסכון הזה צפוי להתגלגל בסופו של דבר אלינו, לצרכנים. אבל, ויש פה אבל גדול, כל התחזית האופטימית הזאת, כל החזון המדהים הזה, הוא על תנאי. הניתוח מאוד ברור לגבי הסיכונים וקווי השבר שיכולים למוטט את כל הפרויקט. אז מה יכול להשתבש? ובכן, כמעט הכל. כל הסלמה ביטחונית רצינית בעזה או בצפון תקפיץ מיד את סיכון המדינה ותבריח את המשקיעים. בנוסף, יש את הסוגיה הפלסטינית. הסעודים לא יוותרו על הדרישה לנתיב אמין למדינה פלסטינית, כי פעון מדיני בצד הישראלי עלול להקפיא את כל התהליך. ואסור לשכוח את איראן. בבחינתה, הברית הזאת היא איום קיומי, וצריך לצפות שהיא תעשה הכל כדי לחבל במהלך הזה. וזה משאיר אותנו עם שאלת השאלות. האם האינטרסים הכלכליים המשותפים, שהם כל כך חזקים, יצליחו סוף סוף להתגבר על הפוליטיקה, על ההיסטוריה, על קווי השבר העמוקים של המזרח התיכון, או שהמציאות הישנה והמוכרת תנצח גם הפעם? את התשובה רק הזמן יגלה.